אני רוצה להציג בפניכם את הטרילוגיה, האודיסאה של דניאל, שלושה ספרים שבעצם מסקרים את תולדות השייט והספנות, והם גם עוסקים בנושאים כמו שינוי האקלים. אז אני אקריא לכם פסקה מתוך היומן של דניאל, שהוא הפרוטגניסט הגיבור, מהספר הראשון. מה הוא חושב לעצמו? שהכומר יעשה לנו משהו רע? ומעניין שעל שרון הוא לא צעק כמו שעליי. לא הוא עיר בנחת. נראה לי שהוא מדמיין יותר מדי דברים, כמו גיאוגרפיים נוצרים שחסרו עובדות למלא את כתביהם ומצאו מקור פורה בפנטזיות עתיקות. קטנים שהתארחו ושמנו משתיית חלף פרות, אנשים בעלי ראש כלב, נמלים בגודל של כלבים, אנשים בעלי כף רגל אחת ויחידה, אך כה גדולה עד שהגנה עליהם כשוחח מהשמש החמה אם שכבו על גבם. אנשים עם שמונה אצבעות ועוד הרבה יצורים מוזרים. הם אמנם רכשו בוז למדע הפגני שבו ראו איום לאמונה הנוצרית, אך הם לא פסחו על המיתוסים הפגניים. אלה היו כה מרובים ומלאי סתירות עד שיכלו לשרת את רוב המטרות הנוצריות. איזה דמיון היה להם. ובכלל, כמו גם סיפור כמו של ברנדן, הנזירים אמיצים בחיפושם אחר גן העדן, נלחמים במפלצת הזו, פריקולה מאריס. נשמע לי כמו ז'אנר מוזר של ספרות קודש, בדיוני כמו המדע בדיוני של היום על הרפתקאות בחלל. גברי סיפר לי היום שסיפורו של אותו נזיר הירואי תורגם לשפות רבות, וכי האי הקדוש של ברנדן הופיע על המפות למשך 1,000 שנה. מעניין כמה אנשים נותרו מאוכזבים כשיצאו אחריו ושבו לביתם מבלי לראותו, או גרוע מכך, לא שבו כלל. בכלל, זה מפתיע שלאחר התמוטטות האימפריה הרומית ושינוי תמונת העולם, היו מסעות כלשהם, ורבים כל כך, שליחויות מיסיונריות, מסעות צב, מסעות נזירים עיריים לאים מבודדים, ואולי עוד מסעות אחרים שעדיין לא שמעתי עליהם, כולם בשם הנצרות. מעניין בשם איזו אמת חדשה נפליג לחלל. מי שישרוד את משבר האקלים, ומעניין איך תיראה תמונת העולם החדשה אחרי כל השיטפונות והמסעות הקרחונים. אז זהו, זה חלק אחד מתוך היומן של דניאל, בהקשר גם של משבר האקלים. דרך אגב, פירוש המילה אמת חדשה זה באנגלית 3G's, אלוהים, ממון ותהילה. God, gold וglory. כן, מקווה שאהבתם ומוזמנים לשתף עם המשפחה, חברים, וגם איתנו כאן בקהילה, וכמובן לרכוש את האודיסאה של דניאל.